כשאתה רוצה להיכנס למצב הזה, זה הולך ככה. בהתחלה אתה דורש, אתה פותח טיפה את המיטה, אתה נכנס לך לרגל, נשאר, אתה נשאר טיפה יותר על הרגל הקדמית. אין בעיה, אוקיי? כבר המשקל של לסגור. אתה יכול גם לפמפם קצת ככה, קם, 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 וכשאתה סוגע ככה, אתה נותן פה אחת עם הקדמיות, ככה. לא יכול לפמפם בעיקר את שמאל. אתה יכול גם, אחרי שנכנס לקרח הבקים, רק ככה, ככה לפמפם, ולהתנגד כשאתה סוגע, עם הקדמיות, ככה, קם, קם, קם. ואז אתה שוגע את הקדמיות. זה שהמצב הוא גבולי, מהקנת הגבוה. אתה מרגיש מכה, עכשיו, במים, אם אתה עושה, זה לא שאתה נשען ככה וזהו, הרוח עולה ויורדת כל הזמן. אז אתה צריך להיות ערני ולעבוד עם האגן. אם יש מכת רוח אתה נשען אחורה, אם יש חור ברוח אתה מתיישר. אוקיי? כשאתה רוצה להיכנס לטרנינג, אתה מרגיש שיש מכה, אתה נשען סבבה בחור עם הטרפז, בלי שייתן די כוח עם הידיים, מרים את הרגל, שם אותה בדלת תנועה, ומיישר אותה רגל, אתה נשען עליה. לדוח גם על הקטן. אתה רואה? לא תקופה. ברגל אחורית אתה יכול להדיר לפה, ולהתחיל לתלוש ככה. כשהכל בסדר, אתה שולח את הכל גם לפמפם פה, אם אתה רוצה. לך עם הרגל ככה. נכון, בפמפם. יש כאלה שמפמפמים ככה. ברגל? כן, אחורית. שכבר הקדמית בתוך הרחב הזה. זה נותן לך עוד מהירות, אז זה נותן לך מסגרת כדי להכניס את הרגל לפה אחורית. זה לא חשוב, עזוב, תפוס מהירות טובה, תישען אחורה עם הטרפז כמו שצריך, אל תפסיק אותה מדי כוח מהידיים, תפוס קדימה, תישען על הרגל הקדמית, ואחר כך אתה יכול לעשות ככה, אתה תהיה במקצוע אחרי. כדי לעצור, אתה מוציא את הרגל מהרצוע אחרי, הרצוע הקדמית,